אני בהתרגשות שיא לקראת שיתוף הפעולה שלי עם קשת, ומי שלא מכירה אותי, נעים מאוד, אני שירי, אני בעלת קליניקה פרטית להוראה מתקנת ומפתחת חומרי הוראה לתלמידים ולמורים. אז אם את מורה להוראה מתקנת ויש לך קליניקה פרטית, מרכז למידה או שאת מעבירה שיעורים פרטיים בשפה, זה בדיוק בשבילך. כשאנחנו עובדות עם ילדים על קריאה, אנחנו יודעות שזה חלק מתהליך רחב יותר של שפה ואוריינות, שבו בעצם שטף הקריאה מתחבר להבנת הנקרא, לאוצר מילים וליכולת להתבטא בעל פה ובכתב. קשת היא סביבה דיגיטלית שנותנת מענה מאוד מאוד מדויק לפיתוח שטף קריאה. יש שם טקסטים מדורגים וסופר איכותיים שמותאמים לעבודה עם ילדים. התלמידים שלי מתים על הפלטפורמה הזאת וכל הזמן מבקשים לעבוד עם זה. ובעצם בשיתוף הפעולה שלנו, מעבר לתרגול הדיגיטלי שקשת מספקת, אני לוקחת את הטקסטים של קשת ומפתחת סביבם מעטפת שלמה של חומרי הוראה. פעילויות, משחקים, חומרים משלימים, מיני חוברות בכל מיני מיומנויות שפתיות כאלה ואחרות, משחקים דיגיטליים להורדה וכל מיני שאלונים ברמת מיצב. אני בעצם לוקחת את הטקסטים שנמצאים בקשת ואני פשוט עושה מהם מטעמים פדגוגיים. היתרון הגדול עבורך כמורה זה שאת לא צריכה כל פעם ללכת ולחפש חומרים נוספים שיתאימו לטקסטים או למיומנויות ספציפיות שאת רוצה לתרגל. הכל מוכן לך במקום אחד. המטרה שלנו היא להקל עלייך את העבודה ולוודא שיהיה לך את כל מה שאת צריכה, גם כדי לקדם את הילדים וגם כדי להפוך את ההוראה להרבה יותר נוחה ופשוטה עבורך. אז בוובינר הקרוב אנחנו נציג בדיוק איך עובדים עם המעטפת הזאת ואיך אפשר ליישם אותה בעבודה שלך. אני אציג כמה מהחומרים שכבר הכנתי ויישמתי אותם על התלמידים שלי. אז אני מזמינה אותך להירשם, הקישור נמצא כאן, ניפגש בקרוב.